חדש. קופת צדקה בטלפון הנייד שלכם. עמותת קהיל תערוג בראשות הרב אופר ארז מגישה. נתקעתם ללא מטבעות? אתם בדרך? קודם תפילה או שצריכים ישועה? ניתן לתת צדקה בכל עת ובקלות. בעזרת האפליקציה החדשנית של עמותת קהיל תערוג, תוכלו לתרום בכל עת. הורידו כעת את אפליקציית קופת הצדקה ואתם מסודרים. לינק להורדת האפליקציה בתיאור. האזינו לדברי הרב אופר ארז. בעזרת השם, כל מי שמעוניין על ידי קישור יכול להוריד אפליקציה לפלאפון שלו, והוא יכול לתת צדקה משקל עד מיליון שקל כל רגע ורגע נתון, פשוט דרך האפליקציה. הוא נתקע בלי מטבעות, הוא צריך לתת צדקה, הוא יכול להוריד את זה. אז אפשר להשיג את זה בקישור לאתר שלנו. הורידו כעת את אפליקציית קופת הצדקה ואתם מסודרים. לינק להורדת האפליקציה בתיאור.